מה שאני הבנתי, אני אגיד לך מה הידע שיש לי, אני לא אומרת מה הדעה שלי, אני אומרת לך מה, מה אני שמעתי, שזה מקרה שכנראה שמדובר לפני כמה שנים, לא על השנים הנוכחיות בכלל, ומדובר שמה שאני הבנתי באופן אישי, שאפילו לתלמידות עצמן, אין, הסיבה שזה כל כך מתנהל בצורה, בצורה אם את שואלת אותי מאוד שלונטרית ומאוד לא, הסיבה שזה מתנהל ככה כי אין להם ממש בסיס, יש להם הרבה שמועות, הרבה השערות, הרבה חצאי משפטים, הרבה זה, אבל לא משהו ממש מבוסס כדי שזה יקרה, כדי שזה יהיה משהו שאי אפשר כבר להגיש כתב אישום ולתבוע. זה משהו שקרה לפני כמה שנים והתלמידות עצמן לא ממש... אין משהו חד משמעי. האישה הזאת עסקה בקירוב רחוקים מאז ומתמיד. היא עסקה בלחזק בנות בתשובה. היא עסקה בלחזק בנות חילוניות שרצו להתחזק. היא עסקה, יש לה לב רחב, היא פתחה את הבית שלה בפני הבנות האלה. היא עושה את זה במטרה מאוד מאוד מסוימת. היא מאוד רוצה לחזק את כולם. מאוד היה קשה להורים, יכול להיות שהיו שם שיחות לא מתאימות מכיוון שהבנות חיו חיים לא מתאימים, יכול להיות הרבה דברים, אבל המטרה שלה הייתה לקרב ולחזק. ואת יודעת שבמסגרת מעשה קירו הרבה דברים נאמרים, הרבה דברים נעשים, הרבה דברים קורים, ואז יש גם פרשנויות ולאנשים יש פרשנויות, וכשלא יורדים לעומק האמת של האמת ולא בודקים אותה מכל הכיוונים לפני שקופצים אלא רק מאשימים ומאשימים, אז זה מה שקורה. אם את שואלת אותי בסופו של דבר, אם את שואלת אותי בסופו של דבר לא יהיה כלום. רק חבל מאוד שאוכפש פה שם... מה? את סומכת עליה כמנהלת של הבת שלך. חבל מאוד שאוכפש פה שם בלי שיש להם בסיס אמיתי לטענה. אני מאמינה שיש פה משהו. שלא תתי, אני לא חושבת, אין השם, אני לא, אין השם ויש, משהו קרה פה. אבל לדעתי הפרשנות... הפרשנות שלי, של מה שנעשה, יותר מחוסר הבנה, יותר טעות מאשר שהיא אמת. אני לא אומרת שלא קרה, יכול להיות שנעשו דברים, יכול להיות שנאמרו דברים שאולי לא ראויים, אבל מכאן, ולעשות מבן אדם פושע, הדרך היא עוד ארוכה מאוד, ואני חושבת שנעשה פה עוול להרבה מאוד אנשים מסביב, ההתנהלות היא... שום יהיה לי את ההתנהלות של המשטרה עצמה, היא התנהלות לא תקינה, אבל מי שהכי הכי מקומם אותי, ואם את רוצה לפרסם משהו בשמי, את יכולה לרשום את זה, ולא אכפת לי שתרשמי את השם שלי. הדבר היחיד שמקומם אותי זה ההתנהלות של משרד החינוך. חד משמעית, כי אותי לא אכפת מה היה עם המנהלת, אותי אכפת ההזכרות של התלמידות בבית ספר. כי אם את היית רואה מה... מישהו הגיע דיבר איתה משהו? לא רק שלא דיברו איתם, ולא רק שהם ניזונו משמועות, ולא רק שהם היו צריכות לשמוע מכל הכיוונים, והיה שם בכי, והיה שם הרבה מאוד חוסר הבנה, אבל לא דיברו איתם באופן מסודר, לא דאגו להם לממלאת מקום, לא דאגו שיהיה סדר, לא דאגו לכלום, סמכו, אני לא יודעת על מי סמכו, אבל מה שהלך שם מבחינה לימודית, ומבחינה חינוכית, ומבחינת התנהלות, הוא... פשוט בעיניי הוא פשוט בושה וחרפה, ואני מאשימה את משרד החינוך. רק אתמול התקשרו אליי מהבית ספר שהמפקחת הגיעה לענות על שאלות ההורים. תגידו לי, אתם עושים צחוק? הסיפור הזה מתנהל כבר יותר מחודשיים, ועכשיו נזכרתם? כי ההורים דרשו, למה לא דאגתם לזה קודם? למה מראש לא עשיתם משהו אחר? למה צריך להיות כל כך בסימני שאלה? למה כל כך בשמועות אבל נצחוק לשמוע? למה הם בלי מנהלת? המבחנים שלהם, הלימודים שלהם, הם לא הצליחו ללמוד, הם לא הצליחו שום כאלה שם אי סדר אחד גדול. פשוט בושה וחרפה. בושה וחרפה מה שהלך שם. תגידי, יש חושב שהבנות שהתלוננו עשו את זה מתוך מקום של נקמה? שאיפו אותם או משהו כזה? לא, אני לא חושבת, כי אני גם לא חושבת שזה מתוך מקום, אני גם לא בטוחה שהבנות עומדות מאחורי זה. יש שם יותר אימהות, יש שם, תקשיבי, יש פעם בבית ספר הזה, בואי אני אתן לך רקע כללי מאוד, בבית ספר הזה יש כל מיני סוגי אוכלוסייה, יש בנות קצת יותר חזקות, בנות קצת יותר חזקות, כל מיני בתים מגיעים לשם. הבית ספר הזה הוא לא היה בית ספר מאוד מאוד הדוק מבחינת הקבלה שלו, התנאים לקבלה שלו היו קצת יותר רסויים, מכיוון שהם באמת רצו לחזק בנות אחרות. זה הייתה באופן כללי. המטרה של בית ספר הייתה לחזק בנות שבאמת רוצות לצמוח בירת שמיים ולא יותר מזה. הרבה מאוד מהבנות האלה היו בנות בית אצל המנהלת, מכיוון שכל העיסוק שלה היה בקירוב רחוקים. היא עסקה בזה המון המון שנים, עוד לפני שהיא פתחה בבית ספר. עוד לפני סליחה שהיא הפכה להיות המנהלת של בית ספר, היא לא פתחה אותה. לכן בסופו של דבר הם קיבלו בית חם, שלא תמיד הם קיבלו אותו גם בבית.
אם את שואלת אותי, יש פה הרבה קנאה, אם זה לאו דווקא מצד הזה, גם הרבה מצד ההורים. להגיד לך שאין השם ויש, אני לא אומרת לך, אני לא יודעת מה לך שם בוודאות, באמת באמת שאני לא יודעת, לא יודעת להגיד, לא רוצה להגיד לשום כיוון, אבל אני משתדלת לראות בצורה אובייקטיבית את כל התמונה כולה, ואני אומרת לך שלדעתי יצאו פה דברים מהקשרם, איבדו פרופורציה, לא חקרו אותם לעומק, לא בדקו אותם כמו שצריך, ויש פה בהחלט, בהחלט יותר סערת רגשות מאשר עובדות.